שלום וברכה מוריי ורבותיי, בהדרכה לגמילה מהתמכרויות מדריכים את המטפלים ואת המכורים שככל שאתה מכור יותר, כך המוטיבציה לחיים, המוטיבציה להצלחה, המוטיבציה והרצון להגיע למקום עבודה מסודר ולהרוויח יותר הולכים ונעלמים. זה נכון לגבי מכורים, אבל זה נכון גם לגבי מי שלא באמת מכור, אלא מדי פעם מנסה לגרום לעצמו לכל מיני בריחות והנאות זמניות, ובפרט כאשר הן אסורות. ואני אסביר במה מדובר. מים גנובים עם טקו ולחם סתרים מנעם. אם גובה של 10 סנטימטר בהנאה גורם לאדם 10 קילו של הנאה, הרי שבאיסור 10 סנטימטר של איסור יכולים לגרום ל-20 ול-30 קילו של הנאה. במילים אחרות, מגיע האדם למקום העבודה שלו ואומר לעצמו, למה צריך להתאמץ כל כך בכדי להגיע להנאות של העולם השגרתיות? הרי אני יכול באיסור להגיע להנאה גבוהה הרבה יותר, במאמץ קל יותר ובמחיר נמוך יותר. הוא בעצם לא מגיע לאותה הנאה, הוא מגיע לאיזשהו מסך שמדמיין לו הנאה שלאחריה מגיעה הנפילה. הוא גורם לעצמו לסבל מצד אחד, אך חמור עוד יותר להנציח את אותו סבל ולהפך באמת למכור. כי מצד שני, הוא לא הולך לעבוד, הוא לא הולך לשפר את החיים שלו. אין לו מוטיבציה להצליח בכדי להגיע למצב שבו הוא יוכל לממן הנאות מותרות במחיר מלא. הוא מנסה להגיע דרך קיצורי דרך להנאות זולות ולתאוות אסורות. אדם כזה מרגע לרגע רואה שהקופה שלו ריקה, והדבר היחיד שהוא יכול לממן הן אך ורק הנאות אסורות, שמצד אחד הן זולות, אך מצד שני הן מעניקות אשליה זמנית של הנאה גדולה ששייכת באמת לאנשים עשירים שעבדו יום ולילה. ההתמכרות נובעת מתוך אותם מים גנובים עם טקו, והצעד הראשון לדבר עבירה הוא הצעד שמוביל להתמכרות. בכדי לא להגיע לכך, לא מספיק לומר אני לא אעשה זאת באופן קבוע, אלא כבר בצעד הראשון מתחילים את אותה התמכרות חסרת גבולות. בהצלחה רבה לכולנו, רמתי.